מה שאני רציתי בעצם לדבר עליו זה איך מתפתחת שפה באינטרנט, השפה בטוויטר. ורציתי שמעל הכל תתנוסס זו שאלה, ואם זה בכלל, האם הצורה שבה מתפתחת שפה בטוויטר, למשל, יש בה משהו בכדי ללמד אותנו על איך מתפתחת שפה רגילה? האם זה בדיוק אותו דבר, הרבה יותר מהר? האם זה תופעות שונות לחלוטין? האם יש דברים דומים, אבל גם דברים שונים בגלל כל מיני אילוצים? למשל, 140 הקווים שגורמים לשפה מאוד מסוימת, או למין אילוצים מסוימים להיכנס לשפה. ובעצם אני רציתי לדבר על סוגים של השטגים, רק שחבל שאי אפשר לראות אותם, אבל אני אדבר אז על שני דברים אחרים. אני אדבר גם על השטגים, אבל גם למשל על המילה הזאת, RT. כן, זו מילה שלפני פרוץ הטוויטר לחיינו היא לא הייתה קיימת בכלל, אין דבר כזה ריטוויט באנגלית, כן? זה לא פועל שהיה מוכר, הוא לא מופיע במילונים. ופתאום יש מילה כזו ריטוויט, וזו מילה שהתחיל להשתמש בה בטוויטר, ולא רק שיש מילה שקוראים לה ריטוויט, היא גם נכתבת ככה. אף פעם לא כתוב ריטוויט, כמעט ולא תמצאו את זה בטוויטר. כלומר, המילה החדשה זה RT. זה כמובן נובע א' מהמדיום והדבר הזה של לעשות בעצם forward לטוויט, בעצם לשלוח אותו הלאה, לעשות לו ריטוויט, ממגבלות האורך והשאיפה לקצר, ומהרצון לתת קרדיט וכו' וכו' וכו'. שאילן דיבר קודם על האשטגים, והוא הכניס ככה בקלילות ונונשלנטיות כל מיני אשטגים חדשים, כן? הרעיון באשטגים זה שכל אחד יכול בעצם להתחיל אשטג. ומה זה בעצם אשטג? זה רצף תווים ששמתי את הסימן הזה, את הסולמית, את ההש לפניו. כלומר, אני יכול, לא זוכר כבר איזה אשטג אילן אמר, משהו כמו, נשמע לי כמו איי, אז הנה נוצר פה אשטג חדש, אני לא בטוח שהוא קיים בטוויטר, אולי כן ואולי לא. האנשים ששמעו או קראו את אילן יכולים לאמץ אותו ולהמשיך להשתמש בו, או להתעלם ממנו, או שרק קליקה מצומצמת תאמץ אותו. עכשיו, יש פה משהו מאוד מעניין. כשאילן אומר, זה נשמע לי כמו איי, או דוגמה מהספר פה, יש שם דוגמה, מתחילים לאמץ את הטרמינולוגיה של הימין. זה כמובן השטג פרודי, אבל זה כל ההשטג. שימו לב שמתי שרואים את ההשטג הזה, בלתי אפשרי לפענח אותו. כלומר, בתור אולי סימבול בשפה זה כמעט חסר משמעות. אוקיי? בתור דווקא הוא מצוין ויכול להיות דווקא שהוא כן יבומץ. אבל כשמדברים על השטגים באופן כללי, יש משהו שמקריאים השטגים, זה נשמע קצת מוזר, כי אני מפרק את המילים, ואני שם רווח בין המילים. בפועל השטג זה רצף תווים בלי רווחים, ולכן הוא יוצר מין מילים דוד אבידניות כאלה, מילים חדשות. ועכשיו השאלה, איך מילים חדשות מסוימות הופכות לפופולריות ומשתרשות ונכנסות לשפה, ואיך אחרות לא נכנסות, ואלה שכן נכנסות, איזה מין אבולוציה של שימוש קורית בהם. וכאמור זה חבל שאין את המצגת, כי יש כמה דברים יפים להראות בזה, אבל אני אספר משהו קטן על ההשטג שהוא ההשטג אולי הכי פופולרי בטוויטר כיום. מישהו יודע מה זה? לא? לא? אוקיי, אז ההשטג הכי פופולרי היום בטוויטר, והיום זה אומר לאורך שנים, זה FF. עם הסימן הזה, עם FF, שזה בעצם קיצור של, אני גם תמתי, כי אני לא ממש פעיל בטוויטר, אני ראיתי את זה, כן, אני עובד עם קורפוס של טוויטר של מאות מיליוני טוויטים, אני כמובן לא קורא אותם, כי גם את אלה שאני בעצם רשום לעקוב אחריהם, שזה 10 אנשים, אני לא קורא, אז בטח שלא את זה, אבל בשביל זה יש מחשבים. וההשטג הזה מופיע על פני חצי שנה, בדגימה של יותר מ-400 מיליון טוויטים, הוא מופיע... מה הוא אומר? כמה? עוד מעט נגיע לזה. הוא אומר מה? הוא מופיע כמה פעמים, ניחוש? קרוב ל-700,000 פעמים, אוקיי? ועכשיו, איך הסיפור הזה התחיל? אז יש בחור, טיפוס אמריקאי גדול ומקועקע, אני גיליתי את זה אתמול שהוא גדול ומקועקע, שהוא התחיל בתחילת 2009, הוא אמר כזה דבר, אני רוצה להתחיל מסורת, אני אקרא לה Follow Friday, כן? שבה בכל יום שישי אני אמליץ על כמה אנשים בטוויטר שאני עוקב אחריהם, ואני רוצה להמליץ לאנשים אחרים שיעקבו אחריהם. שימו לב, לא נכנסה פה שום טרמינולוגיה טוויטרית עדיין, הוא דיבר, הוא כתב טוויט בשפה האנגלית, והוא קרא למושג הזה באנגלית Follow Friday בתור כמו Good Friday וכל אלה, שתי מילים נפרדות. תוך כמה דקות הוא קיבל טוויט חזרה שמישהו אומר לו רעיון, מישהו אומר לו כן, ריטוויט עם השם שלו, זה לא היה ריטוויט, לא כזה, בשטרודל, כן? רעיון גדול. בואו נמציא לזה גם השטג, נקרא לה השטג Follow Fridays, אוקיי? מי שכתב את זה, כתב את זה עם שגיאת כתיב, נכנס לו רווח בין ה-F הראשון ל-O, וזה בעצם, אז ההשטג נהיה רק ה-F, אבל הנה ככה הוא הציע את זה, כלומר מישהו ניסה להכניס את זה לקנון, נקרא לזה של השפה הטוויטרית. ואז הבחור הראשון קראו לו מיקה, אימץ את זה בערך,
והוציא טוויט עם ההשטג follow Friday, בלי ה-S בסוף, הכל רק באותיות קטנות, כן? follow Friday באותיות קטנות. קצת קשה לקרוא את זה, כי אין לך את האות הגדולה בפריידי השני שמראה לך איפה לחלק את רצף האותיות הזה, אבל זה פחות או יותר מובן. הדבר הזה זה היה אחד ההאשים הוויראליים הראשונים. באותו סוף שבוע, כן, יום שישי, אז זה הופיע מאות פעמים, בסוף השבוע שאחרי זה הופיע אלפי פעמים, ואחרי זה הופיע פתאום עשרות אלפי פעמים בכל יום שישי. זה היה מ-2009 וזה עד היום ככה. אתמול עשיתי חיפוש בטוויטר לדבר הזה. בשלוש דקות שעברו, אתמול היה זה יום חמישי בלילה, ברוב המקומות עוד לא יקרה יום שישי, כן? אנשים קצת התחילו להקדים, זה אומר שהשיא עוד לפנינו. בשלוש דקות, מאז שעשיתי את ה-copy paste לעמוד החיפוש, מצגת המופלאה, ואז שהלכתי להסתכל על זה שוב, צצו עוד 62 טוויטים חדשים עם הדבר הזה. כאמור, זה בכלל לא זמן השיא של השימוש, כן? זמן השיא ביום שישי האמריקאי בשעות היום שלו. אז מה שקרה זה איך פתאום מהטאג, מההשטג follow Friday, כל המילה, נהיה לנו פתאום ההשטג FF. ולא רק זה, אז ההשטג הזה מופיע בכמה צורות. הוא מופיע כ-follow Friday גם עם אותיות גדולות, כלומר ששני ה-F'ים גדולים, follow Friday, כן, ה-F וה-F'ים גדולים. הוא היה מאוד מאוד נפוץ, ואם מסתכלים על הגרף של התפוצה השמינית של הדבר הזה, של המילה הזו, רואים משהו מאוד מעניין. רואים שבהתחלה אנשים משתמשים המון ב-follow Friday על שתי צורותיו, באותיות הקטנות והאותיות הגדולות, יותר באותיות הקטנות, רק אותיות קטנות, ולאט לאט השימוש בקיצור הולך וגובר, שהקיצור אפשר להגיד שהוא מסמן את הראשי תיבות כמובן, אבל אין שם אינדיקציה של ראשי תיבות עם גרשיים, נקודות וכל מיני שיטות אמריקאיות אחרות. באיזשהו שלב ה-follow Friday, האותיות הגדולות עוקף ונהיה ראשון, מופיע הכי הרבה פעמים, וקצת אחרי זה ה-follow Friday עם האותיות הקטנות גם פורץ קדימה והוא נהיה מקום שני. יש פה המון תופעות מעניינות, כמו למשל למה ב-FF הגדול הוא הכי פופולרי, לעומת השנה, חצי שנה הראשונה של זה, אז דווקא ה-follow Friday הכל באותיות קטנות נהיה פופולרי. מה שאני אומר שהמקרה הספציפי הזה, שאני לא יודע אם הוא מייצג ב-100%, כי זה באמת, זה פשוט ההשטג הכי פופולרי, יכול להיות שיש לו מאפיינים קצת שונים, גם לטוויטים שהוא מופיע איתם יש מאפיינים ויזואליים מאוד חזקים, זה אומר שכל מי שרואה follow Friday, הוא בעצם יודע שזה טוויט של follow Friday בגלל ריבוי הסימנים האלה שמופיע בו של ההמלצות, זה סימן ויזואלי מאוד חזק, שגם נצבע בצבע אחרת על המסך, אבל זה דבר ראשון, אפשר לראות את ההתפתחות הזאת עם הדבר הזה, ואז זה לאט לאט מתקצר. היום רוב האנשים כמובן משתמשים בגרסה המקוצרת, והשאלה אז, כמובן, א', האם זה רלוונטי ומשקף איזושהי התפתחות אחרת של מילים חדשות בטוויטר, כמו למשל הריטוויט או השטגים אחרים, וכמובן, האם זה רלוונטי איכשהו להתפתחות השפה באופן כללי. אין לי על זה תשובה, כן, זה מחקר ongoing research, אבל הנטייה שלי להגיד שכן, שזה בהחלט משקף כל מיני תובנות, נקרא לזה, קוגניטיביות או קוגניטיביות בלשניות של מה שנקרא אופטימליטי תיאורי ודברים כאלה, של מתי אני אעדיף לשים עוד גדולה ומתי אני אעדיף לשים עוד קטנה ומתי אני אעדיף לשים קיצור ומתי אני אעדיף לשים משהו ארוך, לפי איזושהי מערכת של אילוצים שהם גם אילוצים קוגניטיביים וגם אילוצים פיזיים וגם אילוצים פשוט של המדיום שהוא מגביל אותי ב-140 תווים. של ההון. כן. בעצם תרבות ראשי התיבות היא מאוד מאוד עתיקה. כתרבות יהודית, לשונית, היא אחד המאפיינים של התלמוד. בעצם אין כאן איזה המשך, כלומר, של הצורך שלנו, הרצון שלנו, היתרונות של שימוש בראשי תיבות. קודם כל, רוב הטוויטים הם לא בעברית, הם מהמסורת האמריקאית, נאמר ככה, אז נלך על המסורת היהודו-נוצרית. אבל לא, אז מה שמעניין שלא כל הטוויטים מתקצרים ככה, ויש טוויטים מאוד פופולריים, למשל איראן אלקשן, זה אחד ההשטגים הכי פופולריים, והוא לא התקצר ככה. וגם הוא מופיע בהמון וריאציות, ואפשר לנתח כל פעם בעזרת כלים סטטיסטיים וכל מיני כלים כאלה ואחרים. למה דווקא אחת הוורסיות של איראן אלקשן היא פופולרית יותר מאחרות, אבל זה מופיע רק באותיות גדולות, רק עם אותיות קטנות, עם אותיות כאילו ה-I וה-E, כן, באיראן אלקשן זה אותיות גדולות, ועוד האיראן באותיות גדולות והאלקשנס באותיות קטנות. איזה צירופים שאתם רוצים, וזה מופיע ככה הרבה, ממש לא הכל מתקצר. תופעת הקיצור הזו היא נכונה לחלק מהדברים, לא לכולם, וזה עוד נושא למחקר מעניין, מה מתקצר? למה לא הכל מתקצר? אם איראן אלקשן מופיע גם כן מאות אלפי פעמים, אז אולי נקצר את זה ל-IP, זה לא קורה. אז למה? ה-I זה מייקרוסופט והאינטרנט אקספלורר, נכון.
אז כידוע לכם, ראשי תיבות הם תלויי הקשר, ולכל ראשי תיבות כמעט יש גם כמה הסברים. ואני בטוח שגם ל-FF יש כמה הסברים. ופיירפוקס למשל, ועוד כמה אחרים, הם שוב את הכסויות שאני הייתי בטוח שזה המשמעות של זה, שנתקלתי בזה בראשונה. מילת ארבעת האותיות. זהו, מילת ארבעת האותיות, בדיוק.